אלול סליחות, חודש הרחמים, זה הזמן להתעורר, אין זמן, עוד מעט ראש השנה, כל אחד לקבל לעשות קבלה. אני מהיום, אני על תפילין, אני שומר שבת, אני שם ציצית שעה אחת ביום. אין זמן אחים יקרים, אין זמן, שנה שלמה. יקבעו כמה פעמים תהיה חולה, כמה תסבול, מי ימות, מי יחיה. במשך שנה שלמה אתה יכול להציל את עצמך. קח על עצמך קבלה אחת ומובטח לך שניצלת. אחים יקרים, בבקשה מכם, זה הזמן להתעורר. חודש הרחמים, חודש אלול, חודש הרחמים, חודש אלול. מי שיקבל על עצמו ינצל. אחי היקר, איך אתה הולך לסליחות? איך אתה ממשיך עם מעשיך? עדיף שלא תלך. לא, עדיף שלא תלך, לא. אל תלך אחי היקר, אם אתה הולך לסליחות וממשיך עם דרך שלך, אל תלך. אני אבוא אליך, אני אלך סתירה, מבקש ממך מחילה, רק אתה קשור הבא לך סתירה. הסליחה שלי לא שווה כלום, לא אחי, זה לא. אחים יקרים, זה הזמן איתו. הרבות במעשים טובים, דברי תורה ובאמת. השם ושמכם עלינו מבחלנוך, אתנו לבניך רחם עלינו. תזכה לי רשם דפת צדיקים וחסידים ישרים ותמימים. אבא, אנחנו נותנים אליך. לך בורא עולם, על שאני קיים, על שנתת תורה, חוקים ומשפטים בדרכך הולכים, ואין עוד מלבדך, רק את תורתך, את מצוותיך לשמור לעולמי עולמים. אוי אלוקים, בורא עולם, נתת לנו את התורה הזאת. תודה, תודה, תודה.